שלום, היום אני רוצה לדבר איתכם על אנרגיה פוטנציאלית ואנרגיה קינטית. נציין לפני כן שבפיזיקה אנרגיה היא היכולת לבצע עבודה. עכשיו ישנו חוק לשימור אנרגיה. החוק הזה קובע שאנרגיה לא נוצרת ולא נעלמת, היא משנה צורה, מסוג אנרגיה אחד לסוג שונה, אבל בזה נעמיק עוד רגע. אז מאחר והאנרגיה לא נוצרת ולא נעלמת, היא בעצם מומרת, ושני המונחים שבדרך כלל אנחנו מדברים עליהם כשאנחנו רוצים לדבר על אחסון ושימוש באנרגיה, הם אנרגיה פוטנציאלית ואנרגיה קינטית. אז נתבונן רגע בשני סוגי האנרגיה שיש לנו. אנרגיה פוטנציאלית היא אנרגיה התלויה במיקום, ואנרגיה קינטית היא אנרגיה התלויה בתנועה. ויש לנו נוסחאות לחישוב כל אחת מהן. אנרגיה פוטנציאלית זה mgh, כאשר m זה המסה, g היא האצה מכוח הכבידה, ו-h הגובה שאנחנו נמצאים בו. כל האנרגיה הזו נמצאת במצב אחסון. כאשר אנחנו עוברים למצב של שימוש באנרגיה, לדוגמה כשהכדור בנפילה, כל אותה אנרגיה פוטנציאלית הופכת לאנרגיה קינטית, אנרגיית תנועה, ואותה מחשבים חצי mv בריבוע. m זה המסה ו-v מהירות התנועה. הדרך הטובה ביותר לראות כיצד אנרגיה פוטנציאלית הופכת לאנרגיה קינטית היא מטוטלת. מטוטלת היא פשוט משקל קשור בחוט, כך שאם אני אחזיק את המטוטלת בצד אחד ולא אשחרר, יש בה כמות מסוימת של אנרגיה פוטנציאלית, אנרגיה מהכוח שאני השקעתי להרים אותה ומכוח הכבידה שעובד עליה. כאשר אני אשחרר אותה, המטוטלת תתנדנד מצד לצד. האנרגיה הזו מומרת מאנרגיה פוטנציאלית לאנרגיה קינטית, ואז מאנרגיה קינטית לפוטנציאלית, ואז שוב לקינטית ושוב לפוטנציאלית ושוב ושוב ושוב. אז כאשר הכדור נמצא בנקודה העליונה, יש בו אנרגיה פוטנציאלית. כאשר הוא נמצא בנקודה התחתונה, הוא ממיר את כל האנרגיה הפוטנציאלית לאנרגיה של תנועה, המאפשרת לו לעלות חזרה לנקודה העליונה ולהזין אותה שוב באנרגיה הפוטנציאלית. אפשר להגיד שבחצי הדרך למטה או למעלה, יש בכדור שילוב של אנרגיה פוטנציאלית וקינטית, והן מומרות מאחת לשנייה. עכשיו, האם המטוטלת תמשיך להתנדנד לנצח? לא. אנחנו נאבד חלק מהאנרגיה לחום, לסאונד, לחיכוך, בזמן שהמטוטלת נעה, כך שבסופו של דבר היא תעצור. עד כאן לקינטיקה על קצה המזלג.